תודה רבה. חזק וברוך. טוב. היום רבותיי בסיעתא דשמיא אנחנו נמשיך לדבר בסדרה המעניינת והמרתקת שהתחלנו על ענייני משיח בן יוסף. והיום אם ירצה השם הסוגיה שאנחנו הולכים ללמוד זה נברר לעומק ולרוחב אם כבר משיח בן יוסף היה חי בעולם. ואנחנו נביא רשימה של צדיקים שאמרו עליהם שהם היו נשמת משיח בן יוסף. ואם כך, אנחנו צריכים ליישב, למה אנחנו ממשיכים להתפלל כל יום בתפילת 18, כמו שכותב רבנו הארי בשער הכוונות דף למד זין עמוד א', ובפרי עץ חיים בשער העמידה בפרק י"ט, וגם כך הביא נגיד ומצווה מארי צמח, ועוד, כל המקובלים, רשימה גדולה שכולם הביאו לכוון כל יום בתפילה, בברכת וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין, לכוון שמשיח בן יוסף לא ימות. אם משיח בן יוסף כבר היה קיים בעולם והוא כבר מת או שנהרג, אז למה אנחנו צריכים עוד פעם להתפלל כל יום ביום על משיח בן יוסף שלא ימות? הרי הוא כבר מת מהעולם. ונמשיך בעזרת השם לברר את הסוגיה הזו לאורך ולרוחב. אז היום נפתח את הדברים בסייעתא דשמיא בדברי רבותינו בתנא ואליהו רבה פרק י"ח, ששם כתוב מפורש, כמו שהזכירו גם התוספות במסכת בבא מציעה בדף קי"ד עמוד ב', שיונה הנביא, הוא יונה בן אמיתי, הוא החיה אותו אליהו הנביא, כנרמז בדברי הזוהר בפרשת ויקהל בדף קצ"ז, אומר שם מדרש בתנא ואליהו, יונה הנביא הוא היה נשמת משיח בן יוסף. ולכן כשהמדרש מתאר את הזמן שמשיח בן יוסף, הוא יונה הנביא בזמן שנפל לתוך המים, בזמן שזרק את עצמו לתוך המים, טבעתי בי ואין מצולה ואין מעומד, אומר המדרש, באותו שעה הוא לקח, כך כתוב במדרש תנחומה וכאן בפרקי דרבי אליעזר בפרק י', מיד אמר לו הדג, עכשיו תתכונן שזהו, הראיתי לך דברים נפלאים בים, אבל עכשיו נגמר הטיול. אמר לו, מה קרה? אנחנו בתוך המעמקים, ממעמקים קראתיך השם. אמר לו הדג, הנה אני רואה מרחוק את הלוויתן שעכשיו הוא הולך לבלוע אותי, כי הגיע הזמן שלי לכל עת ולכל זמן חפץ, בכל דבר בעולם יש לו גבול. אז גם הדג הזה הגיע הזמן שלו ועכשיו הוא אמור להיבלע בתוך הלוויתן. אמר לו יונה, אל תדאג, אני אסתדר עם הלוויתן. אומר המדרש, מיד באותו שעה שהגיע הלוויתן מרחוק, אותו שעה עמד יונה הנביא והראה את חותם האות ברית קודש מולו, פרה את מילתו ואמר לו, תראה הקרנה למי החותמת הזאת, תסתכל, אני חתום באות ברית קודש ומעולם לא פגמתי באות הברית קודש, ולא עוד, אלא שאני עתיד ליתן חבל בראשך לסעודה של הצדיקים, לסעודת הלוויתן. אומר המדרש בפרקי דרבי אליעזר וגם בתנחומא ויקרא, מיד באותה שעה ברח הלוויתן מרחק של יומיים, נתן קפיצה מרוב יראה של הקדושה שהוא ראה את יונה בן אמיתי איך שהוא שומר על אות הברית קודש. כל אחד יכול לזכות לזה, נמשל כבהמות נדמו, הגמרא אומרת בשבת דף קנ"א עמוד ב', אין חיה רעה שולטת באדם אלא אם כן נמשל כבהמה. אז הוא יונה נמשל כאדם, אם הוא היה כמו אדם אז הלוויתן כשבא לבלוע אותו הוא לא רק מציל את יונה, יונן גם מציל את הדג. בשכר זה אותו הדג היה לו הכרת הטוב, אז הוא אומר לו, עכשיו אתה הצלת לי את החיים, בוא אני אראה לך איזה דברים יפים יש בים. ואז הוא מראה לו את פתח גן עדן, מראה לו את פתח גינה, מראה לו את כל השבעה מדורים. שם המדרש הזה מבהיל, ללמוד אותו, לקרוא אותו, ואתה דומע לראות את העוצמה של הקדושה של יונה הנביא, תראה לאיזה השגות הוא השיג. מפורש גם בתנא ואליהו רבה פרק י"ח וגם בתוספות בבבא מציעא בדף קי"ד עמוד ב', מפורש שיונה הנביא היה משיח בן יוסף. אז אם יונה הנביא הוא היה משיח בן יוסף והוא היה מעולי רגלים, כמו שכתוב בגמרא בפרק החליל בתחילת פרק ה' הלכה א' בירושלמי מסכת סוכה, שזכה לרוח הקודש בזמן שהיה שמח בשמחה בית השואבה, הוא יונה בן אמיתי, הוא נשמת משיח בן יוסף, הוא כבר עלה לעולם שכולו טוב, הוא נמצא כבר בגן עדן.
אז אם משיח בן יוסף כבר מת מן העולם, וגם אצלו רואים כמו שרואים אצל כל נשמות הצדיקים ששייכים לנשמת משיח בן יוסף, תקף נראה רשימה חלקית מאותם הצדיקים, יש חוט המקשר בין כולם, בין רבנו הארי לבין המערחו, לבין רבי אמנואל חייריקי, לבין הרמח"ל, לבין בן קוזיבה, לבין רבי עקיבא, לבין רבי שמשון מאסטרפוליה, בין כל אותם רשימה של הצדיקים שאמרו או הם על עצמם או אחרים שאמרו עליהם שהם נשמת משיח בן יוסף, החוט המקשר ביניהם מלבד שהיו גדולים בתורה, הם או שנהרגו או שהם היו בסכנת מיתה או שהם מתו חס ושלום בקיצור ימים ושנים. כל אותם אלה היו נשמת משיח בן יוסף, ובראשם יונה הנביא, ובראשם אומר רבנו הארי בליקוטי הש"ס על מסכת סנהדרין דף צדי ד' עמוד א', על דברי הגמרא שמה, חזקיה מלך היה ראוי, ביקשה רוח הקודש לעשות אותו משיח, אומר לה מה שלא אמר שירה. אומר רבנו הארי, דע, חזקיהו מלך יהודה ראוי היה להיות משיח. איזה משיח? משיח בן יוסף ולא משיח בן דוד. וזה כבר עוד פרק שלם להסביר שמשיח בן יוסף הוא לא מוכרח להיות דווקא בן החרבן מסתרה דדוכרה עד יוסף הצדיק, אלא הוא נשמתו מתלבשת, נשמת משיח בן יוסף, הוא יכול להיות שקוראים לו גם שם אחר, יכול להיות קוראים לו מנחם, יכול להיות קוראים לו נחמיה, יכול להיות יקראו לו אמנון גם, לך תדע איך יקראו למשיח, אבל נשמת יוסף הצדיק מתלבשת בו כמו שתקף נראה. וככה רואים בצורה בולטת אצל יונה הנביא. כי יונה הנביא מה עשה? אמנם הוא לא נהרג על קידוש השם, אבל הוא היה בסכנת מיתה. גם בזה שהוא נזרק לתוך הים, אמר סעוני ועטילוני אל הים, וגם בזה שהוא היה בסכנת מיתה פעם שנייה, אחרי שהוא נבלע אצל הדג, אחר כך הוא היה בסכנת מיתה מהלוויתן. רואים שהחוט המקשר בין כל אותם הצדיקים, יונה הנביא, חזקיהו, אצל חזקיהו כתוב שאמר לו ישעיה, מת אתה ולא תחיה, כמו שכתוב מפורש גם בספר ישעיהו בפרק למד ח' וגם בספר דברי הימים. בישעיהו פרק למד ח' שם מובא כל הסיפור, איך שבא אליו ישעיהו הנביא ואמר לו, הגיע הזמן שלך למות. אומר רבנו הארי, מה זה מת אתה ולא תחיה? אם מת, אז אתה לא תחיה. מה זה מת אתה ולא תחיה? רבנו הארי כותב בספר הליקוטים, שם הוא מעריך, בעריכות גדולה מאוד, בכל הסוגיה הזו של חזקיהו מלך יהודה, שכדאי ללמוד אותה בצורה נמרצת, בצורה ברורה וטובה, אבל לענייננו, אומר רבנו הארי, מת אתה, גמרא דורשת מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא, כי הוא ראה ברוח הקודש שעתידים לצאת ממנו שני בנים, אבל הבנים האלה בר מינן יהיו עובדי עבודה זרה. כמו שרבתנו אומרים שכשהיו ילדים קטנים, מנשה ורב שקה, הוא לקח אותם על הכתפיים. זה הדרך, כמו שכתוב במשנה בתחילת מסרת חגיגה. משנה אומרת שמה שהדרך שהאב לוקח את בנו ומרכיבו על כתפיו. אז אומר רבנו, חזל אומרים שכשחזקיהו לקח את הבנים שלו, הוא שומע את רב שקה ואומר, כמה הכתף הזה נוח, לו הייתי עכשיו יכול לקחת איזה בהמה, להקריב אותה על הכתף הזה לעבודה זרה, הכתף הזה הייתי עושה אותו מזבח, ומקריב בו קורבנות לעבודה זרה. מיד אבא שלו חזקיהו לקח את הבן שלו, פרח, הרג אותו, כדין כל עובד עבודה זרה. מי אומר אחר כך? זה מנשה שומע. אומר מנשה, כמה הכתף הזה נוח, הייתי צולה בו דגים לעבודה זרה. אמר טוב, אמר רק צולה דגים, דגים זה לא בר הקרבה, קורבן צריך שיהיה מבהמה אבל, או מעוף, דגים זה לאו בני הקרבה נינו. למה דגים הם לאו בני הקרבה? אחד הסיבות, כי דגים לא היו בחטא המבול. המבול הרי היה מין בן או מינו, אבל הדגים לא חטאו. כיוון שהדגים לא חטאו, ממילא הם לא שייכים. זה טעם פנימי, ישנם הרבה טעמים בזה. אמר טוב, אותו נשאיר. ובימים, לימים באמת, מנשה היה עובד עבודה זרה, אבל בסוף חזר בתשובה, חתר לו הקדוש ברוך חתירה מתחת כיסא הכבוד, כמו שהגמרא מביאה במסכת סנהדרין, גם בדף קוף ב', גם בדף קוף ג'. אז אם כן, אותו חזקיהו, אומר רבנו הארי, מה אמר לו ישעיהו? מת אתה ולא תחיה.
למה הוא אמר לו מת אתה ולא תחיה? אז מלבד שהוא אומר לו מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא, אומר רבנו הארי, דע לך שהוא היה באמת נשמת משיח בן יוסף ונגזר עליו מיתה, כי כמו שאמרנו, כל הנשמות השייכות למשיח בן יוסף נגזר עליהם או מיתה בקיצור ימים ושנים, שהרי על חזקיהו מה? אחר כך בא הוסיפו לו 15 שנה, נכון? נכתב לחזקיהו המלך. אליהו דוד, תביא לי שם ספר ישעיהו. אז אמר לו, מת אתה ולא תחיה. רבנו הארי מסביר שגם אותם ה-15 שנה אלה שהתווספו לחזקיהו מלך יהודה, זה לא היה 15 שנה נוספים על חייו, אלא הוא כשנולד, הקדוש ברוך הוא יעד לו מספר של חיים. הוא לא שמר את מצוות השם במצוות פריה ורבייה. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? נוריד לך מהחיים 15 שנה. איך השם שלו היה חזקיה? פעם הוא נקרא חזקיה, פעם חזקיהו, פעם יהיה חזקיהו. מה זה חזקיה? אומר רבנו הארי, חזקיה. תחזק אותו עכשיו ותוסיף לו עוד 15 שנה. אבל ה-15 שנה האלה הם לא נוספים על מה שהקדוש ברוך הוא יעד לו בהתחלה, אלא הם אותם בעצם ה-15 שנה הראשונים שכבר הקדוש ברוך הוא קבע לו אותם. מה עם השנים שהוא יכל לחיות עוד? זה אחר כך רבנו הארי מסביר בשער הגלגולים, שם כתוב מפורש שרב דימי מנהר דעה הוא היה אמורה, בזמן האמוראים, בזמן רבה. הוא הסיפור המפורסם בגמרא בפרק לא יחפור, בבבא בתרא. אז הוא רב דימי, הוא היה אחר כך בא בגלגול של חזקיהו מלך יהודה, וזה נרמז במה שחזקיהו אמר, מכתב לחזקיהו מלך יהודה בחלותו ויחי מחוליו, אני אמרתי, בדמי ימי אליך בשערי שאול, פקודתי יתר שנותיי. אומר רבנו הארי, מה זה אני אמרתי בדמי ימי? קח את האותיות בדמי, מה יוצא? בדימי, ברב דימי, רב דימי מנהר דעה, הוא זה שחזר. ומערך הוא מספר שפעם אחת בא אליו רבנו הארי ואמר לו, דע לך שהנפש של רב דימי מנהר דעה רוצה להתעבר בך. אומר לו, למה? אמר לו, כיוון שאתה היום, איזה מצווה עשית? אמר לו, אתה ליווית מת מצווה. ורב דימי מנהר דעה היה גדול בהכנסת אורחים, ככה משמע בגמרא במסכת שבת בדף קכ"ז עמוד א', זה רבנו הארי לוי, אני מביא את הראיה, את הסמך הזה, שם הגמרא אומרת, גדולה הכנסת אורחים יותר מהשכמת בית המדרש. מי בעל הממרה הזו? רב דימי מנהר דעה הוא בעל הממרה. אז הוא שהיה גדול בהכנסת אורחים ובלוויית המת, ואתה ליווית המת מצווה, אז עשית את זה כל כך בעידור, עד שאתה זוכה עכשיו שרב דימי מנהר דעה רוצה להיכנס בך. ומה? הוא גם היה קשור עם חזקיהו מלך יהודה, ולכן חזקיהו מלך יהודה מה עשה? סגר את מי גיחון. כמו שכבר למדנו בשיעור הראשון, שבא אבו סיפן, ומה ביקש מהמערך הוא? שיפתח, כי חזקיהו עם מול סנחריב, סנחריב זה היה בעצם אבו סיפן, ומערך הוא היה חזקיהו, לכן כמו שמערכו היה חזקיהו, וחזקיהו מה היה נשמת? משיח בן יוסף. וחזקיהו מה ראינו פה? שרצו להמית אותו בקיצור ימים ושנים, והיה לו גם, למה? מה הסיבה אמרנו? בגלל שהוא לא קיים פירה ורבייה. גם מערכו הסברנו, כתוב בספר החזיונות, שמערכו מספר על עצמו שעשו לו קשירה בזמן החתונה שלו, ובגלל שקשרו אותו בר מינן, הוא לא יכל לקיים את המצווה כמו שריך, ויצאו ממנו דברים לא טובים. זאת אומרת, היה גם אצל המער הוא מיעוט פריה ורבייה, כמו שהיה אצל חזקיהו מלך יהודה, כיוון שהוא היה נשמתו, הנשמת חזקיהו מלך יהודה בא אצל רב דימי מנהר דעה, ואחר כך למי היא באה? היא באה אצל המער הוא. וכמו שחזקיהו מלך יהודה אז ביקשו להרוג אותו, סנחריב רצה להרוג אותו, וגם כן חזקיהו מלך יהודה בסוף אמרנו שהוא נשמת משיח בן יוסף, אותו דבר גם רבנו אמר הוא, גם הוא ביקשו להרוג אותו, מי? הגלגול של סנחריב, ביקשו להרוג אותו, כי הוא עצמו מה היה אמר הוא? נשמת משיח בן יוסף. זה רבנו הארי מסביר את כל זה על הפסוקים האלה בישעיהו פרק למד ח', כי מת אתה ולא תחיה,
ויסב חזקיהו פנה ולקיר והתפלל אל השם, דברים נפלאים יש בכל הסיפור הזה כאן בישעיה פרק למדהת. על כל פנים, רואים כאן שחזקיהו מלך יהודה, כמו שאמרנו, יש חוט המקשר. מה המקשר בין נשמת יונה הנביא לבין חזקיהו המלך? ששניהם זה משיח בן יוסף. יונה הנביא נגזר עליו למות בגלל שהוא לא עושה את רצון השם, ואז הוא נזרק אל הים. פעם השנייה הדג מראה לו את הלוויתן שלוויתן רוצה להרוג אותו. ושוב אנחנו פוגשים את אותו רעיון גם כן אצל חזקיהו מלך יהודה, שגם הוא סנהריב רוצה להרוג אותו, וגם הוא בגלל שהוא לא מקיים פיריה ורבייה ולא נושא אישה, אז הוא רוצים להמית אותו בקיצור ימים ושנים. ככה גם כן רואים בדיוק אצל רבנו הארי הקדוש. רבנו הארי 40 שנה לא הגיע, 39 שנים לא הגיע, מחלוקת בדיוק כמה שנים, 38, 37, 37 וחצי, 38 וחצי, לא ניכנס לכל הפלפול על שנות חיי רבנו הארי, אבל אפילו 40 שנה לא הגיע רבנו הארי. והמערך הוא כותב מפורש, אילו רבנו הארי, ככה רבנו הארי רמז להם, אילו רבנו הארי היה חי, רק עוד 5 שנים, הוא היה מפרש להם את כל התלמוד, כל הבבלי, כל הירושלמי, כל המשניות, כל הספרה, כל הספרי, כל המדרשים, כל החזל, היה מחזיר את כל העם בתשובה, והיהו כל ישראל באים ומתקבצים אליו, כי הוא עצמו היה נשמת משיח בן יוסף. וככה הייתה באה הגאולה. וזה רבנו הארי רמז להם שם בפסוק, עד כי יבוא שלו, עד כי יבוא שלה, אם אני אחיה עוד כמה שנים, תדעו לכם שכל הגלות הזאת מסתדרת. וזה מלבד כמה מעשיות שהמערך הוא מביא, וכך מביא בספר עמק המלך, על כמה הזדמנויות פז שהיה לרבנו הארי להביא את הגאולה עם התלמידים שלו, וסירבו. פעם אחת בגלל המחלוקת שפרצה, פעם אחת בגלל שהוא אמר להם בערב שבת, בוא עכשיו ניסע לירושלים ונביא את הגאולה. אמרו לו, נשאל את הנשים שלנו. תשאלו, פספסתם את המועד. וגם זה בעזרת שם במשך השיעור נסביר מה שכותב גאון הקבלה עמק המלך, למה דווקא רבנו הארי יכל להביא את הגאולה ביום שישי בזמן תוספת שבת, למה הוא לא הביא את הגאולה בשבת שהיא בסוד האלף השביעי, למה דווקא באלף השישי, כלומר בבחינה של כנגד אלף דווקא ביום שישי. זה ניכנס בעזרת שם בהמשך השיעור. אז רואים שגם רבנו הארי, שהוא היה נשמת משיח בן יוסף, וכמו שכבר סיפרנו בשיעור הקודם, שהוא אמר לתלמידים שלו כשהיו בציון של שמעיה ואבטליון, אמר להם תכוונו חזק בברכת וכיסא דוד עבדך מהרה בתוך התחין, שמשיח בן יוסף לא ימות. ולמה דווקא בכיסא דוד עבדך? כי משיח בן יוסף הוא הכיסא של משיח בן דוד. תראו את לשון רבנו הארי בפרי עץ חיים בשער העמידה, במילת וכיסא דוד עבדך הזיר לנו מורי זלה מאוד. זלה זה ראשי תיבות זיכרונו לחיי העולם הבא. ביום אחד שהלכנו על ציון שמעיה ואבטליון והתפללנו שם, רבנו הארי לוקח אותם לזיירה, לביקור אצל הצדיקים. ולא סתם, אלא כל פעם הוא הרגיש שהצדיק קורא לו, או שהוא רואה איזשהו יגזרה, או שהוא רוצה לייחד איזה ייחוד, או שהוא רוצה ללמד אותם איפה נמצאים קברות הצדיקים, קרש בבשעתו, וכך היה הולך איתם ממקום למקום. והנה הגיע הזמן, כמה זמן? זמן מועט לפני הסתלקותו של רבנו הארי, לקח אותם לגוש חלב, לשמעיה ואבטליון. היום זה קיים, איפה הספסופה? מיד אחרי. והכפיל שם לנו לומר, שנזכיר בכל תפילה ותפילה לכוון במילה דוד עבדך, שיחיה משיח בן יוסף ולא ימות על ידי ארמילוס הרשע. והוא נקרא כיסא דוד עבדך. וזה סוד חיים שאל ממך, כמו שאמרו בראיה מהמנה, שעתיד משיח בן יוסף למות. ולא הבינו דבריו. והשם יודע נסתרות, וסופו מוכיח על תחילתו, שמת מורי החסיד זיכרונו לחיי העולם הבא בעוונותינו הרבים. גם פה בפרי עץ חיים וגם בשאר הכוונות דף למד זין, בשניהם הוא כותב מפורש שמי היה נשמת משיח בן יוסף? הוא רבנו הארי בעצמו. אלא מה? שבשבחי הארי יש תוספת. ואז תראו מה התוספת של עוד שורה אחת בשבחי הארי, מה מערך הוא כתב. ומרוב טיפשותנו לא היה בנו דעת לשאול אותו מי הוא משיח בן יוסף. אתה רבנו הארי אומר לנו להתפלל על משיח בן יוסף, אבל כאשר אני יודע מי החולה אני אתפלל עליו הרבה יותר בכוונה. כמו שהרמב"ן אומר
הביא את זה הבית יוסף בשין למדבב ביורי דעה, למה יש עניין לבוא ולבקר את החולה? אז טעם אחד שאתה הולך בשביל לראות איזה דברים הוא צריך. טוב, נו, והיום שהוא נמצא בבית חולים וכבר הכל המשפחה שלו נמצאת, למה בכל זאת יש מצווה לבקר את החולה? אומר הרמב"ן, כי כאשר אתה תבוא תראה את הצער והאיסורים של החולה, יתגבר עליך מידת הרחמים להתפלל עליו יותר בכוונה. אומר מאמר הוא, כשבא רבנו הרי וגילה לנו להתפלל על משיח בן יוסף שלא ימות על ידי ארמילוס בברכת וכיסא דוד עבדך, היינו צריכים לשאול אותו, אבל מי זה משיח בן יוסף? הרי אתה רבנו יודע הכל, אז כבודו יגלה לנו. ולא היה לנו דעת לשאול, תראו מי מדבר פה. מאמר הוא, גאון הגאונים, גדול המקובלים. הוא עצמו אומר, ולא היה לנו דעת לשאול, לפעמים אתה נמצא עם הרב, אתה יכול לשאול אותו שאלות, אבל אתה שלא שואל אותו, ואז אחרי 120 אתה אומר, חבל, כמה יכלנו להחכים, כמה יכלנו לדעת. ולא עמד אלא ימים מועטים, מאז הסיפור שהיה כשהלך איתם לגוש חלב, ונתבקש רבנו מור עינינו בישיבה של מעלה, ונודע לנו למפריע שהוא היה משיח בן יוסף, ומרוב ענוותנותו לא רצה לגלות עצמו. אז רואים שרבנו הרי עצמו אמר ורמז להם שהוא נשמת משיח בן יוסף. וראינו גם בשער הגלגולים שמהרש"ו כותב מפורש שאביו רבנו חיים ויטל אמר לו רבנו הרי שהוא נשמת משיח בן יוסף, כאשר הסתלק רבנו הרי, מי נהיה משיח בן יוסף של אותו הדור? אמר הוא, למה? כי רבנו הרי כותב מפורש, ויש לזה המון מקורות לדבר הזה, רבנו הרי כותב מפורש גם בספר הליקוטים בפרשת וישב, גם בספר הליקוטים בישעיהו פרק ל"ח, שבכל דור ודור יש לנו משיח באותו הדור. הקדוש ברוך הוא שולח בכל דור נשמת משיח, גם משיח בן יוסף וגם משיח בן דוד. ולמה הקדוש ברוך הוא שולח אותו? כמה סיבות. סיבה אחת, בשביל להחזיר את כל הדור בתשובה. הסיבה השנייה, בשביל אומר רבנו הרי, כי בכל דור ודור הקדוש ברוך הוא שולח, כי בכל דור ודור בא לעולם הזה ניצוץ מהמשיח ברצון האל אם הוא הדור זכאי, ואם לאו הוא מת או הורגים אותו על קדושת השם, כאשר יראה לרבי עקיבא בזמן בן קוזיבה ואחרים רבים הנעלמים ממנו. אנחנו יודעים כל מי שהיה נשמת משיח בכל הדורות, אנחנו יודעים על יונה הנביא, אנחנו יודעים על חזקיהו המלך, אנחנו יודעים על בן קוזיבה, כי רבי צדוק מלובלין כותב שלא יכול להיות שרבי עקיבא יטעה בו וכל חכמי דורו, מלבד ראינו בירושלמי בתענית פרק ד' הלכה, חוץ מחכם אחד שאמר שהוא לא נשמת משיח. אחר כך בסנהדרין צדיקים בן עמוד ב' חכמי ישראל אמרו לא, אנחנו לא מאמינים בו שהוא משיח כי הוא לא מורח ודעין. אבל בהתחלה כל חכמי דורו, ככה רמב״ם כותב פעמיים, גם בפרק ה' מלכות העניות הלכה ג', גם בפרק י' מלכות מלכים הלכה ג', וזה ראינו כאן שיעור שלם שהסברנו את זה. רבי צדוק אומר, לא יכול להיות בעולם שרבי עקיבא וחבריו יטעו סתם, על כוכח שבן קוזיבה היה נשמת משיח בן יוסף. והרמח"ל כותב במאמר קינת השם צבאות, זה מובא בגנזי הרמח"ל, היום זה כבר נתפס ספר בפני עצמו על ידי הרב שריקי שיהיה, שהוא מהדיר את כל כתבי הרמח"ל בצורה שאין לה אח ורע, הרבה מהדירים, הרבה כותבים, אבל הוא זכה, אולי יש לו איזה ניצוץ מהרמח"ל. אז הוא כותב שם מפורש הרמח"ל שרבי עקיבא עצמו גם נקרא בן יוסף. רבי עקיבא בן יוסף הוא גם היה נשמת משיח בן יוסף. ויש לזה רמז פה ברבנו הרי בספר ליקוטים פרשת וישב, נקרא את זה עוד הפעם, כי בכל דור ודור בא לעולם הזה ניצוץ מהמשיח ברצון האל אם הדור זכאי, ואם לאו, אם הוא לא זכאי, נכון הוא מגיע, אבל הוא מת. או הורגים אותו על קדושת השם, כמו שראה לרבי עקיבא בזמן בן קוזיבה. אבל מוכרח שבכל דור ודור הוא בא, או לגאול את ישראל אם הם ראויים, או לזכות את הדור, או ללמדם תורה כשהדור הולך בחושך. ולזה אמר פן ימות גם הוא הבא בכל דור ודור. שם בסיפור עם יהודה ותמר, זה מקום ראשון בפרשת וישב. המקום השני זה בישעיהו פרק ל"ח, וכן אמר הרב ז"ל, כך כותב אמר הוא, כי בכל דור ודור הקדוש ברוך הוא שולח ניצוץ משיח כדי שאם נזכה יגאלנו, ולהאיר לעולם אם יהיו צדיקים בתורתו שלא יאבד העולם. איך העולם יכול להחזיק בלי תורה?
אז משיח מגיע ללמד את העם תורה, או להחזיר לאותו הדור שהוא בו בתשובה אם הוא רשעים וחטאים, ולקיום הברית ולסבול איסורים על אבון הדור ובחבורתו ירפא להם. וזה בעזרת השם עוד בנקודה הזאת עוד ניגע, מה שהגמרא אמרה במסכת סנהדרין דף צדיח עמוד א', שמשיח יושב בשערי רומי והוא מסובל באיסורים ובחבורתו נרפא לנו, כמו שהזוהר כותב בהקל רשות ב' עמוד א', על מי זה נאמר, האם על משיח בן דוד או על משיח בן יוסף. ואנחנו נראה ונוכיח באותות ומופתים שזה נרמז גם על משיח בן יוסף וגם על משיח בן דוד, כי הזוהר כותב שמי יושב ברומי הקטנה, משיח בן יוסף, ומי יושב ברומי הגדולה, משיח בן דוד. השניהם נמצאים בבחינה של שערוני, ושניהם באמת מסובלים בייסורים, וזה אחד הסימנים למשיח בן יוסף, שתמיד הוא מסובל בייסורים, ולא רק הוא מסובל בייסורים, אלא יש לו את אותם ייסורים. גם הוא מסובל בייסורים, וגם נגיד יש לו כל הזמן כעבר רגליים, כל הזמן יש לו שם איזה בעיות. לא שעכשיו אדם יקיש מפה, מכיר איזה מישהו שלו בעת רגליים, או יגידו הנה הוא משיח בן יוסף, אז כל אחד יגיד גם על הרב שלו שהוא משיח בן יוסף מהר. אנחנו לא יודעים מי ומו ומה, אנחנו אולי הצדיקים יודעים. ובחבורתו ירפא להם, וחזקיהו עליו השלום היה ניצוץ אחד משבט יהודה. רגע, הוא ניצוץ אחד משבט יהודה של משיח בן דוד או בן יוסף? משיח בן יוסף אמרנו רבנו הרי כותב בליקוטי השס, אז מה הכוונה פה? הוא באמת ניצוץ אחד משבט יהודה, אבל לא שהוא משיח בן דוד משבט יהודה, אלא הוא משיח בן יוסף שהוא משבט יהודה. ומה ראיה? תראו את ההמשך. וקרנריהם קרנב, על מי נאמר וקרנריהם קרנב? על יוסף הצדיק. והמדרש בפרקי דרב אליעזר פרק י"ט כותב, למה קרנב? משיח בן יוסף נמשל לראם, מה ראם? קרנותיו גבוהות משל כולם, מכל בהמות, אף משיח בן יוסף, הוא עם הקרן שלו, יבוא ויכניע את כל אומות העולם, כי הוא עתיד להילחם עם אדום, כמו שנראה בעזרת השם בהמשך. וכנראה מכך כתוב מפורש במדרש לקח טוב, בפסיקת הזוטרתא בלקח טוב פרשת בלק, תכף נראה את זה. וכנראה הם קרנב כי בהם עמים מנגח יחדיו אפסי הארץ, שהם חבלי משיח ויהרוג לכל העמים. אז הנה החוט המקשר בין רבנו הארי לחזקיהו וליונה הנביא, בין המערכו שהיה בגזרת מיטה כמו האחרים. וככה כתוב בספר החזיונות, כמו שהבנו בשיעור הראשון, שבספר החזיונות בא אליו אותו חכם המקובל מדרעה ואמר לו, דע לך, אתה נשמת משיח בן יוסף ואני נשמת משיח בן דוד ואנחנו הולכים להתגלות. ככה כותב מפורש גם כן החוזה מלובלין בפרשת ויצא על רבי שמשון מאסטרפוליה, שנרצח בגזרות של תח ותת, שרבי שמשון מאסטרפוליה בא אליו מלאך מגיד מן השמיים והיה מגלה לו סתרי תורה ואמר לו, קום תברח מהמקום, עוד מעט הולכים לבוא ולהרוג אותך. ואף על פי כן הוא לא עזב את בני קהילתו והעדיף להישאר עם בני קהילתו ולמות על קידוש השם. ככה גם יש רמז בדברי הקומרנה, בספר החזיונות של הקומרנה, הוא כותב שמה בקונטרס החזיונות שלו, זה ספר מאוד מעניין, הוא כותב שמה שנולדתי בשנת משיח בן יוסף, גימטרי משיח בן יוסף. למה? כי הוא רומז על עצמו שהוא נשמת משיח בן יוסף. הרמח"ל, באגרות רמח"ל, יש לו איגרת שהוא כותב אותה לרבו דרבו. מי היה רבו של רמח"ל המובהק? מערי בסן, רבי ישעיה בסן. רבי ישעיה בסן היה גדול הרבנים בדורו באיטליה, והוא עמד כחומה בצורה נגד הלוחמים על תורת רמח"ל. רמח"ל בבחרותו ממש זכה כבר להקיף את כל התורה כולה, ועל ידי הקדושה שלו וקדושת הנשמה שלו שבאה לעולם, כמו שהוא מעיד על עצמו באגרות רמח"ל, ככה כתוב הרמח"ל במילים שלו, כותב מפורש, אחרי רבנו הארי הוא בא לעולם, ואיפה שרבנו הארי הפסיק לדבר, שמה אני הרמח"ל ממשיך לדבר בעולם. תבינו מי היה רמח"ל, אי אפשר להבין, יש לי שיעור שלם על גדולת רמח"ל, לפני שנים דיברנו עליו. הרמח"ל שם כותב במכתב, רבי ישעיה בסן הוא היה רבו של רמח"ל, ובאו בגלל שרמח"ל זכה למלאך מגיד מהשמיים, המלאך הזה התחיל לגלות לו סודות התורה,
עד כדי שרמח"ל זכה לכתוב פירוש על כל התורה כולה, והוא, איך הוא קרא לפירוש שלו? זוהר תנינה. יש את הזוהר הראשון, כתב אותו רשב"י. יש את הזוהר השני, אני רמח"ל, אני זכיתי לכתוב אותו. ושם מי מתגלה לו? ראיה מאמנה, אדם קדמאה, רב אמנונה סבא, ממש, כאילו אתה לומד. היום יש לנו כמה עלים בודדים שנשארו אחר השריפה הגדולה, מה שמצאו מהכתבי יד של רמח"ל. וזה בקושי נשאר לנו מעט מן המעט. יש זוהר חדש של רמח"ל, אבל רוב ככל תורתו של רמח"ל נשרפה ונכחדה. למה? כיוון שאותו זמן היה תנועת השבתאות של שץ, והיו משיחי שקר, והזמן הזה, זה, הסיפור של שץ, זה בא וחילה כמעט כל טוב ביהדות, כי עם ישראל היה בשפל המדרגה, והיו גדולי עולם באותו הדור שנהרו אחר האמונה בשץ, וכשנתגלה קלונו ברבים, כידוע כל הסיפור עם שץ, איכשהו נסע, וחזר אחר כך לטורקיה, וכשהגיע בחזרה לטורקיה, המיר את דתו, לדת הישמעאלים כידוע, וזה גרם מהלומה, זה היה מהלומה גדולה בכל היהדות, בכל המקומות, עד ארץ ישראל, עם נתן העזתי, אם זה בפרנקפורט, אם זה בהמבורג, בכל המקומות, בגרמניה, ביהדות ספרד, ביהדות אשכנז, זה חילה, אני אומר לכם, גדולי עולם נערו אחריו, לא ניכנס לזה כרגע. על כל פנים, בגלל הפחד הזה, חשבו שהנה, עד שלא שקע השמשו של זה, זה היה השמשו של זה, מאוד פחדו מרמח"ל. בא מהרי בסן, אומר לתלמיד שלו, אומר לרמח"ל, תשמע, אם אתה רוצה מישהו שיציל אותך, זה חמי. מי היה חמיו של רבי מהרי בסן? זה היה גדול המקובלים בדורו, רבנו בנימין הכהן, שהוא נקרא בקיצור הרבח. רבנו בנימין הכהן, ויטלי, תמיד אנחנו מביאים אותו בשיעורים, בעל הגבול בנימין, בעל אלון בחות, על מגילת איכה, בעל אבות עולם, על מסכת אבות, היה גדול המקובלים בדורו, היה תלמידו המובהק של הרמז, רבי משה זקוטה. הוא הלך אליו והוא לימד אותו תורה, נביאים וכתובים ותורת הקבלה. הרמז, רבי משה זקוט, שלח מכתב, איגרת, והוא בעצמו גם הגיע לרבנו הרבח, ואמר לו, בוא אני רוצה ללמד אותך סודות הקבלה. ואז הוא הלך אצלו לישיבתו של הרמז, והלך למד אצלו תורת הקבלה, וגם למד ממנו מוהלות, ולימים, כשהרמז נולד לו בן בשנת תו נון ג' שזה 5 שנים לפני הסתלקותו של הרמז. הרמז נפטר בשנת חתן, תו נון ח'. אז 5 שנים לפני, שנת תו נון ג', הוא הזמין אותו, הרמז מזמין את תלמידו הרבח, רבי בנימין הכהן, שיבוא להיות המוהל שלו. וזה דבר שאני, ומי הסנדק? את התלמיד שלו הראשון, הרבח, הוא מלמד, לומר לו תהיה מוהל. ומי התלמיד השני? רבי אברהם ריגיו, שהיה מריגיו, גם הוא היה מקובל אותו מכבד סנדקאות. אני סתם, אני לא הבנתי. הרי אב חייב למול את בנו, ואם אתה הרמז לימדת את הרבח למול, ואתה בעצמך מועל, אתה בעצמך חייב למול את הבן. אלא אולי תגיד, כבר היה מבוגר, והידיים שלו היו מירתת, אחרת זה לא כל כך ברור, למה באמת הוא חיבר את התלמיד שלו, הרבח, להיות המועל שלו. בקיצור, חייו של הרבח, הם היו סוערים מאוד, היה בעל איסורים גדול מאוד, ולימים, כשרמח"ל, מהרי בסן, אומר לו, לך לרבח, הוא הולך נפגש איתו בסוד שיח במשך כמה שעות, הם נפגשים בעלייה, הרמח"ל עם רבינו בנימין הכהן ויטלי, מסתודדים, אין דבר שהרמח"ל לא מגלה לו, הכל חוץ מדבר אחד. מה הוא לא מגלה לו? הוא לא מגלה לו שיש לו מגיד מהשמיים. זה הוא לא מגלה לו. ולימים, הרבח כותב לו איגרת ושואל אותו, הכל גילית, וראיתי שאתה מעשית רד הקדושה. ובאמת כל ימיו של רבנו בנימין הכהן ויטלי חי, הוא השקיט את סלע המחלוקת שהיה על רמח"ל. מתי התגברה יש המחלוקת? כשבעל הרבי בנימין הכהן נפטר, אז עוד רוב, באו הלוחמים, באו הבעלי הלשון הרע, בעלי חיצים, והסתמו פלישתים, באו ועקו ברמח"ל עד שהוא נאלץ לברוח משם מאיטליה, והוא הגיע לארץ ונפטר גם הוא בקיצור ימים ושנים, כי הוא עצמו היה נשמת משיח בן יוסף, הוא עצמו רומז לזה באגרות שלו. ואז הרבח, כשהוא
הוא כבר בגיל כ-70, למעלה מגיל 70 שנה, כשהוא נפגש עם רמחל. הוא היה מבוגר כבר. הוא נפגש עם רמחל, רמחל נער צעיר, בחורצ'יק צעיר. אז הוא כותב לו באיגרת, למה העלמת ממני שיש לך מלאך המגיד? אחר כך הוא, ואז הרמחל מספר לו למה הוא באמת העלים ממנו, בסוף אתם יודעים איך הוא חותם לו? הרבך, גדול המקובלים באיטליה, חותם לבחורצ'יק הצעיר הרמחל, הוא חותם לו, צעיר התלמידים. ואז הוא שואל אותו הרבך באיגרת, אומר לו, תגיד לי למה אני צריך לסבול כל כך איסורים? כי הבן של הרבך נפטר על פניו, והבת שלו נפטרה. אשתו נפטרה מהנישואין, אחרי 32 שנה נפטרה אשתו הראשונה, קראו לה נחמה. אז אחרי 3 חודשים, הלך התחתן עם אישה שנייה, הייתה בחורה בת 36 צדקת, שמעולם לא התחתנה, קראו לה פרסינצה, התחתן איתה, נולד לו בת, איך הוא קרא לבת שלו? לא תאמינו. קרא לה נחמה על שם אשתו הראשונה. אם היה בזמננו כזה דבר, הייתה אומרת לו, מנהון, אתה עכשיו מזכיר לנו עוונות ראשונים. תראה איזה צדיקות היו. קורא לבת שלו, בסוף גם היא נפטרה. והוא כותב לה, בקיצור, כמה סבל, והיה לו איסורים קשים, וחולאים נוראים. והוא כותב לרמחל, למה אני צריך לסבול כל כך קשה? ואני הבאתי איתי את האיגרת הזאת, שלא תחשבו. ומה אומר לו הרמחל? הרמחל אומר לו, דע לך שכל מה שאתה סובל, זה לא בגללך, אלא הכל בגלל עוון הדור. ככה הוא כותב לו, תראה מה זה, הנה. אי אפשר לקרוא את כל האיגרות שלו, אבל היא איגרת קטנה, תראו מה הוא אומר לו. והנה כל צדיק העושה מצווה אחת פרטית למדרגתו. זה איגרות רמחל, שכותב לרבך. הנה תהיה התיקון הפרטי שלו, כי מלבד חובת כל האדם, הם התיקונים הפרטיים האלה הכוללים כל השורש, וצדקת כבוד תורתו. תראו עדות של הרמחל על הרבך. וצדקת כבוד תורתו עומדת היום לכפרה על כל ישראל. יחיהו השם, ביות הדור לא זכאי, ייסורים ניתנו לו רבים. וסוף דבר, אף המצווה הפרטית אשר בא תיקון לפי שורשו כאשר כתבתי, מה היה? זה כבר באיגרת אחרת, ששם הרמחל מסביר לרבך, למה אתה צריך להיות מוהל? אתה צריך להיות מוהל כי השורש שלך בגבורה, ואתה צריך להכניע את העורלה. מי זה העורלה? זה הסתרה אחרה. אז אתה צריך כל הזמן לכרות את העורלה. וזה התיקון שלך. מה היה הצער של הרבך? הצער הגדול ביותר, יותר מהחולי הגוף, ויותר מהצער שבן ובת ואשתו נפטרו על פניו, הצער הקשה שלו היה שמרוב חולי הידיים שלו בר מינן ניוח, בר מינן רועדות, והוא לא יכל לתפוס את הברית ולמול את הילדי ישראל. וזה היה הצער הקשה ביותר של הרבך, למה הוא לא יכול למול ילדי ישראל. כשלמדתי מילה אצל מורי במילה, רבי יוסף אורן שיחיה, שהוא, אין מי שלא מכיר אותו, בן פורת יוסף, האומן הגדול במלאכת המילה, שמתן לו שפע בכל מכל כל, אז כשלמדתי אצלו מילה, הוא אמר לי כזה דבר, הוא אומר, התאמנתי בכל מיני אופנים, בכל מיני צורות, שאם והיה, ויזרקו אותנו יום אחד למדבר, ולא יהיה איתנו סכין, ואפילו אם חס ושלום יסמו את עיניו ולא אוכל כבר לראות, הוא אומר, אפילו עיוור גמור, אומר, עשיתי אימונים לעשות ברית מילה בלי סכין, בלי עיניים, למול את הילד כמו שצריך. זה כל כך בנפשו הדבר למול ילדי ישראל. תראה מה זה, זה אחרי השיעור. אז תראה מה הוא כותב פה, תראה, זה הרב בן ציון, סיפרתי לכם פעם, שהוא היה בוכה כשלמד שער ההונאה בעץ חיים. ושאלו אותו תלמידיו, למה הרב בוכה? אמר להם, תראו איזה אורות מתגלים בשעת המילה, ואני ידי אסורות, ולא יכול למול ילדי ישראל. תראה מה זה, זה הרבך, היה לו צער, אז רמחל, תראו מה הוא כותב לו. וסוף דבר אף המצווה הפרטית אשר בא תיקון לפי שורשו היא מצוות המילה, כי תרגע מקטרג ונתלה הימנו, כי כאשר הוא שר כוח ממשה
ממשיח וכל סובלי חולאים שלא יוכלו לתקן תיקוניהם. כמפורש בדברי הרשב"י, כן הדבר הזה, והוא סוד אין עוני הגלות ומאסר הנשמות הגדולות ותיקון בסבילת תלוי. לא ניכנס. למה הקראתי לכם את זה? גם הרבח עצמו רמחל רומז שהוא נשמת משיח ולכן הוא סובל איסורים. עכשיו איזה משיח? על כוכך זה משיח בן יוסף, כי בתחילה יבוא משיח בן יוסף ואחר כך יבוא משיח בן דוד. נפטר הרבח, מי נהיה משיח בן יוסף? רמחל בעצמו, ויש לזה הרבה מקורות רבים. גם רבי שמשון מאסטרפוליה, גם הוא נהרג על קידוש השם. גם רבי אמנואל חייריקי השם יקום דמו, שנהרג על קידוש השם ונמצא כשבוע אחר הסתלקותו, בזמן שהיה שדר ונסע לערי איטליה להביא כסף לעניי ארץ ישראל, מצאו אחר כך בתוך הדף בסידור שלו שהוא כתב על עצמו שהוא היה נשמת משיח בן יוסף שצריך למות על קידוש השם. אז או משיח בן יוסף מת על קידוש השם, או שהוא מת בקיצור ימים ושנים, או שהוא סובל ייסורים, מסובל ביסורים. רואים שיש חוט המקשר בין כל אותם הצדיקים, כן? אז מה השאלה שאנחנו שואלים? אחרי כל ההקדמה הנפלאה הזו, אנחנו צריכים להבין, גם רבי שלום כהן, גם אצל בחסידות, יש הרבה צדיקים שמו עליהם, אם זה הרבי חיים בן עטר, או על רבי חיים אבו לעפיה, על הרבה צדיקים, או על הבעל שם טוב. אבל אחד הסיפורים זה היה על רבי שלמה מקרלין. רבי שלמה מקרלין זה היה אחד אדמורי מקרלין, שהוא נרצח בשנת תו רש נון ב', וכל צדיקי דורו אמרו עליו שהוא נשמת משיח בן יוסף. הראיה, מלבד שסבל ייסורים ומת על קידוש השם, הגוי הרוסי שהרג אותו, איך השם שלו היה? לא פחות ולא יותר השם שלו היה רומילוס. אצל הרוסים יש שם שקוראים לבן אדם, קוראים לו רומילוס. והשם של הרוצח, הקוזק, בזמן הקוזק אם זה היה, שרצח את רבי שלמה מקרלין, השם יקום דמו, השם שלו היה רומילוס. אז אמרו כך, רומילוס זה ארמילוס. ורבי שלמה מקרלין, הוא היה נשמת משיח בן יוסף, והוא כבר נהרג. אז אם יונה בן עמיתי, וחזקיהו המלך, ורבנו הארי, והמהרחו, ורבי שמשון מאסטרפוליה, ורבי בנימין הכהן ויטלי, והרמחל, ורבי שלמה מקרלין, וכל אותם, ורבי שמשון מאסטרפוליה, וכל הצדיקים שאמרו עליהם, או הם על עצמם, או אחרים שאמרו עליהם שהם נשמת משיח בן יוסף, רבי מנון חריקי, וכל אותם החברים והשאר, אמרנו רשימה חלקית, אותם הצדיקים כבר נהרגו על קידוש השם, או מתו בקיצור ימים ושנים. אז למה אנחנו צריכים להתפלל כל תפילה משלושת התפילות, להתפלל עליהם שלא ימותו? הרי כבר הם מתו, ויונה, כבר יונה נפטר, כבר חזקיהו נפטר, למה צריך להתפלל שוב? אז נקדים את דברי רבנו האור החיים הקדוש בפרשת מצורע, תראו מה הוא כותב. מלבד האור החיים הקדוש בפרשת בלק, שכבר הבאנו שם על הפסוק דרך כוכב מיעקב, שעם עם וקם שבט בישראל, שכאשר עם ישראל צדיקים, אז משיח בן יוסף לא יארג. מלבד זה, יש עוד אור החיים בפרשת מצורע בפרק י' ד'. תראו מה הוא כותב שם על פסוק ט'. שם הוא מסביר את כל הפרשה של זאת תהיה תורת טהרת המצורע, כל זה מדבר בעצם על הגלות, שהגלות, עם ישראל, אומות העולם לישראל, הם כמו צרעת ממארת. ואז הוא אומר בהמשך, אי אפשר לקרוא את הכל, אבל מה שלענייננו ממש, בדיוק הנקודה. ולקח למתאר שתי ציפורים חיות טהורות. מי זה וציווה הכהן? הכהן זה הקדוש ברוך הוא. אלוהיכם, כהן הוא. כמו שכתוב, והובא אל הכהן, הזוהר כותב, מי זה והובא אל הכהן? הקדוש ברוך הוא. הגמרא בעצמה אומרת, בסנהדרין למתת, מי זה כהן? הקדוש ברוך הוא נקרא כהן. ולקח למתאר שתי ציפורים חיות טהורות. מי זה אותם השתי ציפורים? הלא משיח נרמז בציפור, כי הוא נמצא בהיכל כאן ציפור, כמו שכתוב בזוהר שמות דף זין. אז מי זה השתי ציפורים חיות טהורות? זה שתי נשמות משיח, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד.
ומצינו שאמרו זל ששני משיחי ישראל הם משיח בן אפרים ומשיח בן דוד, ובתחילה יתגלה משיח בן אפרים וימות, ואחר כך יתגלה משיח בן דוד, וכנגד שניים אלו אמר ולקח למיטה שני ציפורים חיות טהורות. כל אלו הכינויים הם מעלות הקדושה כידוע ליהודי דעת. ואומרו ועץ ארז ושני תולעת ועזוב, מי הם? רמז לשלושת האבות, עץ ארז זה אברהם, כי אברהם נאמר אצלו האדם הגדול בענקים, כמו שכתוב בסוף מסכת סופרים. ושני תולעת זה יעקב, אל תראי תולעת יעקב. ועזוב הוא יצחק, שהוא בחינת הגבורה, שצריך צירוף זכות שלושתם. ואמר ושחט, מה זה ושחט? רמז להריגת משיח בן אפרים, כמאמרו התברך, אל כלי חרס על מים חיים, פירוש, בשביל כפרת העם פדיון נפשם. למה משיח בן יוסף צריך למות? אומר אורחיים הקדוש, בשביל להביא כופר נפש על העם. ישנם הרבה טעמים על סיבת מות משיח בן יוסף. אחד הטעמים, פה כותב אורחיים הקדוש, ישנם טעמים אחרים. למשל, אחד מגורי גורי הארי, זה רבנו מרדכי הכהן, בעל הספתי כהן על התורה. והוא כותב מפורש שהטעם שמשיח בן יוסף צריך למות, בגלל שיוסף הצדיק, כשבאו, היה שנות הרעב על מצרים, מה הוא אמר להם? מי שרוצה, ימול את העורלה. איזה עורלה הוא מל מהם, אומר השח? הוא מל מהם רק את עורלת הבשר. ובשביל זה נטבע יוסף. יכלת למול את המצרים ערוות הארץ, אתה הולך זן אותם ומה להם רק את אורלת הבשר? היית צריך למול להם את אורלת הלב. אומר השח, אם הוא לא היה אומר את זה, אנחנו אין לנו רשות להגיד את זה, בשביל שיוסף לא מל את אורלת לבבם של המצרים, אתה יוסף קודש קודשים, בכוחך למול את ערוות הארץ, את ערוות מצרים, הרי הניסיון שלך של אשת פוטיפר, יכלת בכוחך גם לבוא ולהכניע את הסטרה האחרה של המצרים. היות ולא עשית כך, יבוא משיח בן יוסף, משיח בן אפרים, עתיד למות. ככה הוא כותב. אבל אורחיים, יש עוד סיבות. אבל אורחיים הקדוש כותב שהסיבה היא בגלל עוון העם. יש שאה של עוונות שהיא קדושה. מי יכול לבוא ולטבוע את זה? משיח בן יוסף מקבל על עצמו את הכפרה, על ידי שהוא לוקח על עצמו כפרה, בזה הוא מחפר. יש טעמים אחרים. יש עוד טעם שאני אמרתי אותו, בסייעת הדשמיה, כי משיח בן יוסף הרי, עמק המלך כותב בשם המקובלים, עמק המלך כותב הרי, שלמה יוסף גימטריה קנאה? מה הסיבה? אז אומר העמק המלך שני טעמים. טעם אחד, כי על ידי משיח בן יוסף עתיד לעשות קנאה באומות העולם. מי יקנה על אומות העולם? מי יקנה בציון, ציון גימטריה יוסף? משיח בן יוסף. איפה תהיה המיטה שלו? בשערי ירושלים. כמו שנראה בפסיקת המפורש בפרשת בלק. פסיקת הזוטרתי שנקראת גם לקח טוב. אבל טעם אחר, כותב עמק המלך, כי על ידי שמשיח בן יוסף ימות, על ידי זה עתיד הקדוש ברוך הוא לנקום את כל הנקמות של עשרה הרוגי מלכות, כל אותם הקדושים שנרגו על קידוש השם. זאת אומרת, אתה חייב שיהיה לך את משיח בן יוסף על ידי המיטה שלו, סיבת המוות שלו בעצם, זה בשביל הנקמה בכל אומות העולם. אז תרתי יש לזה. אז לפי זה מובן למה אנחנו מתפללים, ולפי זה מובן מה שהאורחיים הקדוש פה אומר, למה יש את המוות של משיח בן יוסף. אבל זה בעזרת השם בשיעור אחר, שם אנחנו נסביר עוד, יש הרבה סיבות. לבנתיים כעת אמרנו שלוש סיבות למה משיח בן יוסף צריך למות. האורחיים כותב, כיוון שזה צריך לבוא לחפר על העם פדיון נפשם. וכינה אותם כלי חרס, למה כלי חרס? אומר אורחיים הקדוש, כי וייצר השם את האדם עפר מן האדמה שהוא כלי חרס, והכוונה בזה לצד שנשארו ככלי חרס שעומד לשבירה, לצד גירעון התורה המתייחסת למים חיים על סיבת מים חיים, שהם בישראל תורה, ועל זה תשחט הציפור האחת גם באמצעות דבר זה, ילבוש השם בגדי נקם, הפך מידותיו הרחמים ויעשה כלל הגויים המרעים,
איך הקדוש ברוך הוא יבוא וינקום את נקמת דם עבדיו השפוך? הרי הוא כולו מידת הרחמים, אל מלך השב על כיסא רחמים. אלא עכשיו שמגיע המשיח ומת ונהרג, אז הקדוש ברוך הוא ילבוש נקם. וממוצא דבר אתה יודע, תשמעו איזה סוד גדול מגלה פה הרעיים הקדוש, וממוצא דבר אתה יודע שאם יהיה בהם תורה לא ימות הצדיק. מבטיח הרעיים הקדוש, אם עם ישראל ילמדו תורה גם כי יתנו בגויים עתה הקבצם, אומרת הגמרא בבבא בתרא דף ח עמוד א', גם כי יתנו בגויים עתה הקבצם, אם יתנו, אם ישבו וילמדו תורה אתה הקבצם, יהיה קובוץ גלויות בלי משיח, בלי מות משיח בן יוסף. ותמצא שכתב האריזל שצריך לכוון בתפילה הקבוע להתפלל על זה הצדיק שלא ימות, פירוש באמצעות התפילה. מה יעזור התפילה? הרי אם נגזר מיטה והנביא אומר בזכריה שיהיה הספד ויהיה ארבע הספדים, כתוב במדרש, ארבע הספדים יספידו את משיח בן יוסף, והגמרא אומרת מפורש בסוכה נ"ב עמוד א' שהוא ימות, והזוהר יש בזה סתירה, במקומות מסוימים הזוהר כותב שהוא ימות, מקומות מסוימים הזוהר כותב שהוא לא ימות, יש על זה כמה וכמה תירוצים, כמו שכותב הכיסא מלך. אומר האור החיים הקדוש, באמצעות התפילה יתרבה זכותו ויעמוד חי ותבוטל גזירת מוות ממנו. ועל זה אמר הפסוק, את הציפור החיה. מי זה הציפור החיה? הציפור השחוטה מי זה? משיח בן יוסף. מי זה הציפור החיה? משיח בן דוד. שהוא משיח בן דוד ייקח אותה הקדוש ברוך, וצרף עם הזכות האבות, וצרף נקמת הצדיק שנהרג, הוא משיח בן יוסף. והוא אמרו ייקח אותה, ואת עץ הארז, וטבל אותם בדם הציפור השחוטה, והתגברו הרחמים מזכות האבות וממשיח הנהרג, והתכפרו כל הדרגות הטומאות ומניעות דבקות ישראל. והוא מה שרמז הכתוב כאן באומרו ויזר למתאר, פירוש עניין כפרתם כלמען זכות האבות ולמען אשכול הנהרג. תראו איך הוא קורא למשיח בן יוסף, הרחם הקדוש קורא לו אשכול הנהרג, הוא כופר ויחפר על בני ישראל. בקיצור, ככה הרחיים הקדוש מסביר שעל ידי זה, ואז וחיבס המתאר שהם ישראל, את בגדיו הם בגדים מצויים שהיו מלובשים בנשמתו. אז זאת אומרת, הרחיים הקדוש גם בפרשת מצורע כותב מפורש, שיש שני דרכים לעקוף את מות משיח בן יוסף. האחד, על ידי ריבוי תורה, שתיים, על ידי התפילה. אבל אנחנו שואלים, מה יעזור התפילה שאנחנו, בשביל מה בכלל צריכים להתפלל אחרי שכבר הוא מת, וגם איך יכול להיות שיש כל כך הרבה נשמות משיח בן יוסף? אז כמה וכמה תירוצים. התירוץ הראשון אני כבר רמזתי לכם, אבל לא אמרנו אותו לידיעה, על פי רבנו ארי בספר הליקוטים שכותב, שבכל דבר דורש נשמת משיח. אז יונה היה משיח בן יוסף, וחזקיהו היה נשמת משיח בן יוסף, והארי היה נשמת משיח בן יוסף, ואמר, וכן על זה הדרך, וכל אותם שרבנו ארי כותב הנעלמים מאיתנו, שאנחנו לא יודעים מי היה. כלומר, גם רבנו ארי לא גילה לנו. אז למה אנחנו מתפללים שלא ימות משיח בן יוסף? הרי הוא כבר היה קיים בעולם, כי בכל דור יש משיח בן יוסף. אז אותו משיח בן יוסף של הדור הכזה, מתפללים עליו שהוא לא ימות, כי בכל דור יש נשמת משיח. זה תירוץ ראשון שחשבתי. תירוץ שני, על פי הרנש. הרנש היה גאון הקבלה, והוא כותב, הרנש בקיצור זה רבנו נתן שפירה, והוא כותב בהגעה שלו על פרי עץ חיים בשער העמידה פרק י"ט, עלו איזה פסוק הגמרא הביאה שמשיח בן דוד מבקש על משיח בן יוסף? חיים שאל ממך נתת לו. אומר הרנש ועל המצד שימורים, קח את הפסוק הזה, חיים שאל ממך, ראשי תיבות, חיים חטא, שאל שין, ממך מם, מה יצא לנו? משיח, בלי יוד, משיח יצא. קח את האותיות האחרונות, חיים מם, שאל למד, ממך חף, מה יצא? מלך, מלך המשיח. מה האותיות שבאמצע? א' יוד מם. תהפוך אותם באותיות אטבש, יוצא מוות. חיים שאל ממך, האותיות הראשונות משיח, האותיות האחרונות מלך, מלך המשיח, האותיות שבאמצע
זה בעת בשמוות, רצונו לומר, שמלך המשיח יתפלל לפניך, שלא ימות על ידי ארמינוס הרשע. ושמעת לתפילתו ונתת לו אורך ימים. רצונו לומר, נתת לו אריכות הגלות שלא יבוא במהרה, כדי שיוכל לבוא כמה פעמים בגלגולים כמו שאמרו בתיקונים. שבכל דור ודור יבוא משיח בן יוסף בגלגול, אם יש צדיקים בדור שיהיו מגינים עליו שלא ימות, ומאחר שלא נמצא מי שיגן עליו, מוכרח הוא בעצמו למות. ועל ידי עונש המיטה שסובל בכל דור ודור, הוא מחפר עליו שלא ימות על ידי אותו רשע ארמילוס, אלא שבכל פעם הוא ימות על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו בסוד הנשיקה כנודע. שמעתם איזה חידוש כותב פה הרנש? לפי הרנש לא מתחיל בכלל הקושיה. מה שאלנו? איך יכול להיות שאנחנו, למה אנחנו צריכים להתפלל בכל תפילה על משיח בן יוסף שלא ימות, אם הוא כבר מת? אומר הרנש, כל דורש נשמת משיח בן יוסף כמו שאמרנו, אבל הוא מוסיף תוספת. אם יש צדיק באותו הדור שהזכות שלו גדולה, היא מגינה על משיח בן יוסף שלא ימות. כלומר, לא בכל דור משיח בן יוסף נהרג על קידוש השם. רבי אמנון היריקי נהרג על קידוש השם. רבי שמשון מסטרפוליה נהרג על קידוש השם. אבל לא כל צדיק שהוא נשמת משיח בן יוסף הוא נהרג על קידוש השם. למה? כי היה צדיק אחר באותו הדור שהזכות שלו הגנה עליו. אומר הרב, על ידי עונש המיטה שמת יונה בן עמיתי, חזקיהו מלך יהודה, רבנו האם, הארחו, כל אותם הצדיקים שהיו שורש נשמת משיח בן יוסף, הם בעצם כולם השורש נשמה של משיח בן יוסף שעתיד לבוא בעת הגאולה. אותו משיח בן יוסף עכשיו, עליו מבקש משיח בן דוד, חיים שאל ממך נתת לו, מה הפירוש? ריבונו של עולם, כשמשיח בן יוסף יבוא, אל תביא אותו בדור האחרון בפעם אחת. למה? כי אם הוא יבוא, הוא ימות על ידי ארמילוס, כי הדור לא זכאי. יש מלא הבנות, מלא חטאים. לכן בכל דור יבוא משיח בן יוסף, ועל ידי שבכל אותם הדורות הוא כבר מת וסבל ייסורים, אז בפעם האחרונה כשיבוא משיח בן יוסף להתגלות, הוא כבר לא ימות על ידי ארמילוס הרשע. ועל זה אנחנו מתפללים, ולכן התפילה שלנו מועילה. לפי זה נפלא מאוד. אבל אז הוא מוסיף אחר כך עוד איזה שורה שהוא כותב שמה, שיש עוד דרך למנוע את מות משיח בן יוסף. אמרנו על ידי לימוד תורה, אמרנו על ידי תפילה, אמרנו על ידי שהדור יהיה זכאי, אמרנו על ידי שיהיה צדיק שמגן על, על, על דורו. אומר הרנש, על ידי אותם אלה שלומדים תורת הקבלה, ככה הוא כותב. ונראה שעל ידי זכות העוסקים בחוכמת אמת, יש כוח בידם להגן על משיח בן יוסף, שלא ימות על ידי הרשע ארמילוס. אני בזה ביארתי, עכשיו מובן מה הזוהר כותב בפרשת נשא, בדף קוף חפדה לתעמוד ב'. מה הזוהר כותב? שעל ידי זוהר, על ידי ספר הזוהר, הוא בדי יפקון מן גלותה, אבל הזוהר מוסיף עוד מילה, ברחמה. על ידי לימוד הזוהר, על ידי לימוד הקבלה, יצאו מן הגלות. אבל הזוהר מסביר עוד מילה, ברחמה. מה זה ברחמה? שלא ימות משיח בן יוסף, אלא הכל יהיה בדרך של אהבה. עוד תירוץ, על פי דברי הגאון האדמו"ר הקדוש הרב שלמה, רבי אברהם שלמה הכהן מרדום, סקבל התפארת שלמה, הוא מקדים שאלה יפה. הוא אומר, כשיוסף הצדיק בסוף פרשת ויחי משביע את בניו ואת זרעו, את עם ישראל, מה הוא אומר להם? כאשר יהיה הזמן ועת הגאולה, תעלו את העצמותיי מזה איתכם, תעלו אותי לארץ ישראל. שואל רב שלמה כהן מרדומסק, יעקב אבינו נפטר, מצווה את בניו לקחת אותו ישר, לא להישאר בארץ הטמאה. למה יוסף הצדיק לא מבקש מזרעו שאחר פטירתו יעלו אותו ישר מיד לארץ ישראל? למה הוא צריך לסבול להיות בערוות מצרים בכל הגלות, וגם אחר כך להיות 40 שנה במדבר? הרי זה צער למת שהוא לא נמצא במקומו. אומר רבי שלמה הכהן מרדומס, כל זמן שיוסף הצדיק נמצא, הוא בעצם שומר על עם ישראל שלא יפגמו באות הברית קודש. מה נותן
נותן את הכוח לעם ישראל, כשהזוהר מעיד עליהם בתחילת פרשת שמות בדף ג', שחוץ מאחד שפרסם עליה, כתוב שם שלומית בדברי, אף אחד לא חטא, אף אחד לא פגם בעריות. איך יכול להיות? הרי זה ערבת הארץ, כותב הזוהר בוירא דף קוף י' ז'. אז מה שאמר על עם ישראל? הקדושה של יוסף הצדיק, נשמתו וגופו ועצמותיו הקדושות, עצם זה שהם נמצאים בארון במצרים, או בנילוס, או בקרביניטי של מלאכים, אליבא דמאן דאמר בסוטה י"ג עמוד א', מור כדאיתלה מור כדאיתלה, זה מהווה את הרוח החיה של רוח הקדושה לכולנו לשמור את הקדושה. לכן כשעם ישראל יצא ממצרים, מה אומר המדרש? ראה ארונו, ראה הים וינוס, ראה ארונו של יוסף. שואל הרדומסקר, מה היה צריך לכתוב? ראה עצמותיו של יוסף. מה זה ראה ארונו של יוסף? אומר הרדומסקר, הוא ראה ארונו של יוסף. הוא קידש. מה זה ארונו? הרי הגמרא אומרת בסוטה שהיו הולכים הרי שתי ארונות, זה לצד זה, ארון התורה, ארון הברית של לוחות הברית, ליד ארון ליד ארונו של יוסף. אומר הרדומסקר, אני רק מוסיף טיפת נופך, כן? אבל לא, זה כתוב הרדומסק מה שאני אומר. הוא אומר דבר נפלא, שיוסף הצדיק הוא גרם לכל עם ישראל להתקדש כמו ארון הברית, כמו ארון התורה, כמו שני לוחות הברית. כל אחד מעם ישראל היה קדוש בקדושת התורה. ולכן מה כתוב שם? כי כל העדה כולם קדושים. באמת כל עם ישראל כולם היו קדושים. איך היו קדושים? בזכות קדושת יוסף הצדיק. אני יש לי לזה תוספת על פי דברי הזוהר בויקל בדף רש י' ד', ששם הזוהר כותב שהרבנה יבוסי, שם הזוהר כותב דווקא הרבנה. מה זה הרבנה? ארון השם. כנגד הקדושה יש ארון הברית, גם בקלי היה ארון. ולהכניע אותו היה צריך מלא איסורים, מלא סבל, מלא מגפות היה שם, דבר היה בימי דוד. ורק אחר כך זכו עם ישראל לבית המקדש. ככה גם כן בגאולה עתידה. ממשיך הרב דומסקר ואומר דבר נפלא מאוד, תשמעו איזה פצצה. והנה משיח בן יוסף ומשיח בן דוד הם רמז לייחוד דחר ונוקבה. למה? כי יוסף הוא מרכבה ליסוד, ודוד הוא מרכבה למידת המלכות. אומר הרב דומסקר, זה שכתב האריזה לכוון להתפלל על משיח בן יוסף שלא יארג. למה? הרי מה שאלנו? כבר משיח בן יוסף נהרג. ועוד, אם נוח התפלל שמשיח בן יוסף לא ימות, ומשה רבנו התפלל שמשיח בן יוסף לא ימות, ויצחק אבינו נעקד על גבי המזבח, אומר הזוהר בתיקונים, בשביל שמשיח בן יוסף לא ימות, וכל הצדיקים בכל הדורות התפללו שהוא לא ימות, אז למה שהוא ימות? הוא ודאי לא ימות, אז למה צריך להתפלל על זה? אומר הרב דומסקר, כי משיח הנשמה שלו היא כלולה מכל נשמות ישראל, כמו משה שרבנו הרי כותב בעץ חיים שכל נשמות ישראל כלולות בו. אותו דבר גם נשמת משיח, כל נשמות ישראל כלולות בו. אז נמצא שכשאני אומר משיח בן יוסף או משיח בן דוד, בי יש משיח בן יוסף, איזה חלקית ממנו, בך יש משיח בן יוסף ומשיח בן... בכל אחד מעם ישראל יש איזשהו ניצוץ ממשיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אומר, מזה יש לנו כוח להחזיר את כל העם משובה. איך יש לנו כוח? מהנשמות האלה. אומר הרדומסקר, לכן נשמת משיח בן יוסף אתה מתפלל עליה שלא ימות. מה הכוונה? שהמשיח בן יוסף, הניצות של משיח בן יוסף שנמצא בי, לא ימות. מה זה לא ימות? כי מיתה פירושו פגם ברית. משיח בן יוסף חי, פירושו קדושת הברית קודש. נקרא לכם את לשונו. דהנה בכל אחד ואחד מבני ישראל יש בבחינת משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. למה אמרנו? כי משיח הוא כללות כל הנשמות. אז בכל אחד מישראל יש ניצות משיח. והוא בחינת בחר ונוקבה, כמו שכתוב, זכר ונקבה ברעם. והיינו שבחינת זכר ונקבה של תרי משיחי נבראה בכל אדם. לכן הנה צריך להתפלל על בחינת היסוד שלא יאבד. וזהו נקרא מיתה. ואם כן, מה שמתפללים על משיח בן יוסף שלא ימות, מה הכוונה? היינו התפילה על שמירת היסוד, אות הברית קודש, אשר פגם הברית נקרא מיתה. עד כאן תורף דברי קודשו, מעין דבריו, לא עם כל הפלפול שלו, מביא גם הגאון מצ'יקוב בספרו עטרת ישועה,
בחלק ב' עמוד מ"ד בדפוסים החדשים. אז יוצא לפי זה, שלמה מתפללים שמשיח בן יוסף לא ימות? מי זה אותו משיח בן יוסף? הניצוץ שנמצא בתוכי, הניצוץ שנמצא בכל יהודי ויהודי, על זה מתפללים שהוא לא ימות. נפלא. מוסיף העטרת שואה מזיקוב, יוסף הצדיק בעצם הוא ויחלקל יוסף, הוא השפיע את הפרנסה בעולם, אז מתפללים שלא יהיה קשיי פרנסה, כי קושי הפרנסה נקרא מיתת משיח בן יוסף. לפי זה אני אמרתי שאדם שרוצה לכוון גם לפרנסה טובה וגם לקדושת היסוד, יכוון באיזה ברכה? בברכת, אנחנו יודעים בתקע בשופר גדול, חיל בלב היקיינו, אנחנו מכוונים שמה, נכון? לכוון עוד מקום, בתשכון בתוך ירושלים, כשאתה מכוון וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין, כשאתה אומר את המילים האלה מתפלל, תכוון, שלא ימות המשיח בן יוסף הקיים בי, אותו הניצות שנמצא בתוכי, שלא יתחלל ולא ייפגם. עכשיו, למה באמת מכוונים במהרה בתוכה תכין? אז רבנו היום מסביר את מה שמסביר, אבל ראיתי כותב הרב הקדוש מברדיצ'וב, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, אומר דבר נפלא מאוד. זכינו להיות על הציון שלו כמה פעמים. גם נשים מכוונות שלא ימות משיח בן יוסף. וזה לפי הפירוש, קודם כל לפי הפירוש הפשטי, על המשיח בן יוסף העתידי. או הפירוש השני שאמרנו, שהמשיח בן יוסף שבאותו הדור. וגם לאותו, גם נשים שייכות בקדושה. מחלוקת אם שייכות בהשחתה, לא שייכות בהשחתה, לא יכול להרחיב כרגע מפאת העניין, אבל דע לך שגם נשים שייכות בזה, אמנם הן לא שייכות בפגם ברית כל כך, אבל הן שייכות בכל תורת הקדושה, בטח בצניעות, שאנשים לא ייקשלו בהן וכו'. אז גם נשים מכוונות בתפילה, בדבר הזה. אומר הקדושת לוי דבר נפלא מאוד, שכשאשת פוטיפר באה תפסה אותו ורצתה להכשיל אותו, מה כתוב שמה? וימאן. מה יש לנו? איזה טעם יש על וימאן? שלשלת. אומר הרב הקדוש מברדיצ'וב כמה טעמים. אחד הטעמים שהוא מסביר למה שלשלת. שלשלת, אני מסביר כל הזמן, כי יוסף זה משיח בן יוסף, ואמרנו יונה בן אמיתי, הראה לו את החבל של המשיח, כמו שאמרנו בתנחומה ובפרקי דרבי אליעזר. אבל הרב מברדיצ'וב מסביר פשט אחר. הוא אומר שלשלת מלשון שלושה. משיח בן יוסף, משיח בן דוד ואליהו הנביא שמבשר על הגאולה. זה השלשלת. הוא אומר למה, או כך הוא אומר, והנה כל אשר עשו משה ויהושע בראשונה יעשו אליהו ומשיח בן יוסף עם זרם, על כן יתאמץ משה בדבר. והנה אחר משיח בן יוסף יבוא משיח בן דוד, והם שלושה, אליהו, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, וזהו שלשלת על וימאן. כאשר זכר יוסף את זאת וימאן, אני ממאן לשיות עם אשת פוטיפר. למה? כי אני יודע שממני מי עתיד לצאת? משיח בן יוסף, לכן וימאן. עכשיו למה מכוונים את זה דווקא מהרה בתוכה תכין? למה דווקא שמה? הוא אומר דבר נפלא, הנה עוד יומיים ראש חודש, ואז בראש חודש מה אנחנו מתפללים בתפילת מוסף? ובשירי דוד עבדך, אנחנו רואים את זה גם כן בכל יום בתפילה, ובשירי דוד עבדך נעלה אחון שבה הרון פר, מה זה ובשירי דוד עבדך? אז יש לנו שחרית מנחה וערבית כל יום, זה כנגד השלושת האבות הקדושים, אברהם יצחק ויעקב. מוסף, זה כנגד מוסף תלוי איזה, כך אומר הזוהר, בזוהר החדש, סוף פרשת הולדות, בדף למדלת, שיש גם באשמתות הזוהר, מובא יש לנו שבעה מוספים. יש לנו מוסף של ראש חודש, זה דוד, מוסף של שבת, זה יוסף, אחרי זה יש לנו מוסף של שלושת הרגלים, מוסף של ראש השנה, מוסף של כיפור, ביחד זה כנגד שבעת הרועים. כן. אומר הרב מברדיצ'וב דבר נפלא מאוד, וזהו שכתוב בכתבי האריזל, וכיסא דוד עבדך מהרה לתוכה תכין על משיח בן יוסף. הכלל, כי לכל דבר צריך הכנה. כשאתה עכשיו בא ומקיים את השבת, מה הגמרא אומרת בתחילת מסכת עבודה זרה, בדף ג' עמוד א', מי שטרח בערב שבת, הוא יאכל בשבת. אם לא טרחת, לא הכנת דגים, איפה יהיה לך דגים? אם לא הכנת חמין, לא יהיה לך חמין.
אומר הרמי ברדיצ'וב, אותו דבר זה פה. מה זה אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגלים? השבת הראשונה היא הכנה לשבת השנייה. אומר אותו דבר, בהתחלה יבוא משיח בן יוסף, אחר כך משיח בן דוד. כי משיח בן יוסף, מה הוא נקרא? המכין למשיח בן דוד. כי מאותו דבר עצמו צריך הכנה לאותו דבר שמכין עצמו לזה. כמו השבת הזו מכינה לשבת הזו. אותו דבר, משיח בן יוסף, שהוא הגואל, הוא מכין למשיח בן דוד, לגואל השני. וזה הרמז. וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין, שמרומז על משיח בן יוסף שלא יהרג, תכין מרומז שהוא יהיה הכנה למשיח בן דוד. דהיינו שההכנה לא יהיה בטל. כלומר, כשמשיח בן יוסף הוא המכין למשיח בן דוד, אבל שההכנה באמת יהיה הכנה טובה, איך? על ידי שהוא לא ימות. כי אם הוא מת, אז יש חיסרון בה וכיסא דוד עבדך. לכן אומר הרב מברדיצ'וב, לכן אתה מכוון וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכה, תכין. עכשיו שימו לב דבר נפלא מאוד. תכין, תכין, כמה גימטריה תכין? 470, 400 זה תו. אחרי זה יש לך נון יוד חף ביחד. למד יוד, למד יוד תף אותה פלונית. אז הוספתי על זה בסייעתא דשמיא, שהרי כשיבוא משיח בן יוסף, מה יהיה? מה הכוח? עם מי נלחמים הרי? הרי זה כוחות עם הסתרא אחרא. הכוחות עם הסתרא אחרא זה אותה פלונית, אותה למד יוד, למד יוד תף. ולכן אתה מכוון שמשיח בן יוסף לא ימות, אלא היית מות, הפלונית הזאת שארוח חיים הקדוש אומר עליה, שכמה הוא ניסה להכניע אותה, אומר, הצליח עם הסמך מם, ואיתה היה לו קשה. לכן שם אתה מכוון דווקא בעניין של ואת צמח דוד עבדך מהרה בתוכה תכין, אתה מכוון על משיח בן יוסף שלא ימות. טוב, יש לנו כאן עוד כמה ביאורים, אבל היום ברוך השם התקדמנו עוד נדבך להבין למה. קודם כל ראינו רשימה חלקית מאותם הצדיקים שהם היו שורש נשמתם מנשמת משיח בן יוסף, והסברנו גם אם כבר משיח בן יוסף, הסברנו גם מה החוט המקשר בין כל אותם הצדיקים, העמקנו בדברי רבנו הארי שכותב שבכל דור ודור יש נשמת משיח, והסברנו מה תוכן הבקשה כשאנחנו מבקשים שלא ימות משיח בן יוסף. הרי אם הוא כבר היה קיים בעולם, למה בעצם אנחנו צריכים להתפלל עליו? והסברנו כמה וכמה טעמים בעניין הזה, ובין השיטים הסברנו גם עוד כמה טעמים למה משיח בן יוסף מת. בעזרת שם בשיעור הבא אנחנו נסביר למה משיח בן יוסף הוא נקרא משוח מלחמה, וסוד סיבת המוות, והטעם למה צריכים שתי משיחים, גם משיח בן יוסף וגם משיח בן דוד. יהי רצון שבקרוב נזכה לראות גם את משיח בן יוסף וגם את משיח בן דוד, שלא ימות משיח בן יוסף, כמו שאמרנו לפי כל הפירושים, על איזה נזכה בזאת השם לראות בבניין, בית מקדשנו ותפארתנו, שזה תפקידם של תרי משיחים, כמו שרש"י מביא בסוכה מבית עמוד בית, ובא לציון גואל במהרה בימינו אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפיכך רבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.